ישראל מתפתחת ללא הרף, ומטרופולין גוש דן ממשיך להוות מרכז עסקי ותיירותי ושומר על קדמה תוססת ומודרנית. אך לחיים המודרניים ולעלייה ברמת החיים יש מחיר. כמויות הפסולת בארץ הולכות וגדלות. בערי גוש דן בלבד נוצרים בכל יום כ-3,000 טון פסולת. איגוד ערים דן, המפעיל את פארק המחזור חירייה, שם למטרה להוות דוגמה ארצית לאימוץ ופיתוח של פתרונות טובים, יעילים וטכנולוגיים לטיפול בפסולת העירונית, על מנת להפוך את הפסולת למשאב ולצמצם את כמות הפסולת המועברת לבסוף להטמנה. במשך למעלה מעשור, וכנגד כל הסיכויים, קידם האיגוד את פרויקט ה-RDF, מתוך הבנה שזהו פתרון מיטבי לטיפול בפסולת של גוש דן. וכך, ביוזמה משותפת עם חברת נשר, יצרנית המלט המובילה בישראל, ועם קבוצת ורידיס, הנחשבת כחלוצה וחדשנית בתחומי הסביבה והתשתיות בישראל, הוקם מפעל ה-RDF. מפעל חדשני אשר ממיין פסולת עירונית מעורבת ומייצר RDF, דלק שמקורו בפסולת ומוצרים שונים ברי מחזור. RDF, הופכים פסולת לאנרגיה. מאות משאיות אשפה, כ-25 רשויות בגוש דן פורקות מדי יום פסולת עירונית באתר חירייה. מפעל ה-RDF ערוך לקלוט למעלה מ-1,500 טון אשפה ביום, כמחצית מכמות האשפה של גוש דן. הפסולת הביתית, התעשייתית והמסחרית ניתנת אל מכלי הגריסה ופותחי השקיות. משם עולה הפסולת למסועים ויוצאת אל קווי המיון. המיון במפעל מתבצע ללא מגע יד אדם. מיון לפי גדלים באמצעות טופי סינון המכונים טרומלים. הפסולת האורגנית המופרדת בשלב הזה נשלחת למתקן משלים, המייצר ממנה דשן לשימוש חקלאי. הפרדה על ידי מפוחי אוויר הממיינים את חומרי הפסולת על פי משקלם הסגולי. מיון מתכות המכילות ברזל מתבצע באמצעות מגנט רב עוצמה. מוצרי אלומיניום ממוינים באמצעות שדה מגנטי חלש יותר. מיון אופטי, בו מזוהים החומרים באמצעות קרניים אינפרה-אדומות. כל תהליכי המפעל מבוקרים בשליטה ומעקב מלא. איכות ה-RDF נמדדת ונבחנת באופן סדור. הפסולת שנותרה לאחר המיון הינה פסולת יבשה, בעלת ערך קלורי גבוה, ומהווה מקור אנרגיה. תחליף דלק זה נקרא בעברית דלק תולד פסולת, ובאנגלית RDF, Refuse Derived Fuel. בתהליך ההכנה הפסולת מועברת למגרסות, ונקצצת לחלקיקים שווים בקוטר שנע בין 15 ל-25 מילימטרים, המועברים למחסן ה-RDF. המפעל צפוי לייצר בכל יום כ-500 טון תחליף דלק RDF. פסולת אשר בעבר הייתה נשלחת להטמנה, היום מועברת למפעל נשר, ושם מהווה תחליף לדלקים פוסיליים שמקורם בנפט. במפעל משמש ה-RDF כחומר בעירה בכבשני המלט ומחליף כ-20% מחומרי הדלק. השימוש ב-RDF מביא להפחתה בפליטות של גזי החממה בהשוואה לשימוש בדלקים שמקורם בנפט. אז בפעם הבאה, כשאתם רואים בניין, שכונה, גשר או מחלף חדשים שמוקמים בישראל, זכרו שהפסולת של כולנו שותפה לבנייתה ופיתוחה של הארץ. מפעל ה-RDF, מהמתקדמים והגדולים בעולם, הוא ראש החץ במאמץ הנחוש והמתמיד של איגוד ערים דן לתברואה לניהול נכון של הפסולת העירונית, והוא משמש חלוץ בישראל לתהליך ההשבה, הפיכת פסולת לאנרגיה, או בקיצור, פלא. כאשר משלבים בין המשאבים, הטכנולוגיות ונכונות הציבור לשנות הרגלי צריכה ומחזור, אין פלא שהמאמץ המשותף להבטיח עתיד נקי ובר קיימא נושא פרי.